בישראל שלנו גדלים עצים עתיקים בני 2000 שנה, עם פירות טעימים לפי העונה, וצומחים צמחים מצוינים. מהם גדלים ירקות מזינים וטעימים. ובין העצים והצמחים גדלים אלפי פרחים בכל הצבעים, אדום וסגול וצהוב וכחול ולבן, יפים כל כך, לא תוכל עין לסבוע מלראות. ויש אנשים בעזה רעים, שרוצים את כל העצים העתיקים והצמחים המועילים והפרחים היפים בשביל עצמם. הם משתגעים. איך הישראלים מגדלים את כל העצים האלה והצמחים האלה? ואיך יש לנו כל כך הרבה פרחים יפים? אז הם תכננו מזימה. הם חשבו שאם הם יקטפו לנו את הפרחים היפים ביותר בדרום המדינה, אנחנו נבהל ונברח. הם חשבו שאם הם יקטפו את הפרחים היפים ביותר שיש לנו, נגיד לעצמנו, איך אפשר לכתוב ולהרוס כזה יופי? שנפחד שמי שכותף והורס את הפרחים היפים ביותר, יהרוס גם את הצמחים וגם את העצים ואת הכל. והם באמת באו וכתפו והרסו את הפרחים היפים ביותר שיש לנו, וגם לקחו אליהם כמה מהפרחים היפים והעדינים ביותר. אבל מה שהם לא ידעו, זה כמה שהישראלים אוהבים את הפרחים שלהם, ושאנחנו לא נבהלים כל כך מהר. הם לא ידעו שהישראלים יבואו וילחמו חזרה, ויחזירו את הפרחים היפים והעדינים שהם לקחו. הם לא ידעו שהישראלים יגידו להם שמי שכתב פרחים כל כך יפים, ישראל לא מגיעה לו. והם לא ידעו שמי שכותף ולוקח את הפרחים היפים ביותר, הארץ מוציאה נגדו כללה נוראית. והם לא ידעו שהישראלים יבריחו אותם חזרה וילחמו. והם לא ידעו שהישראלים ינצחו אותם, אפילו שאנחנו עצובים. והם לא ידעו שהישראלים עוד יבואו וישתלו שתילים חדשים, עם פרחים יפים ונהדרים, אדומים וסגולים וצהובים וכחולים ולבנים, לא כמו אלה שכתבו לנו, אבל כאלה שיזכירו אותם, ויהיו יפים בדרכם שלהם.